הטענה שפעם זה היה אחרת עומדת על קראי תרנגולת. חיפוש קטן בארכיון מעלה כמה עובדות מפתיעות. הנה, הצ'רצ'ילים. אם אנחנו מדברים על אנטי-ממסדים, הצ'רצ'ילים, התגלמות שיא האנטי-ממסדיות בסוף שנות ה-60, עשו פרסומת לקוקה קולה. בפרסומות, בג'ינגלים, כולם שרו. אריק איינשטיין, קרר אמקור. שלום חנוך פרסם תי, ושלמה ארצי שר על ריסוס. שחווה אלברשטיין בשנת 1967, הייתה בתחילת הדרך, אבל הייתה עדיין כוכבת. שר השיר על איזה חומר לצבע. וואלה, הנה, ב-67 היא שרה את זה, אף אחד לא אמר כלום. בחרו בה לשווק מוצר, שזה וואו. אז לא אמרו, וואלה, מה זה, את ממוסחרת. אמרו, הנה, זה עוד סמל, עוד סימן לכוכבות. וגם שסטפן עשה את קומסי קומסה, גם תופסים את זה ככה. הנה, וואלה, הבן אדם פופולרי כל כך שהזמינו אותו לפרסומת. סטפן בן ה-21 חב את הקריירה שלו